הכירו את מערכת החינוך של מיתר וכרמית. מערכת חינוך רחבה, מקיפה ומגוונת, המונה מעל 7 מעונות, 23 גני ילדים, 4 בתי ספר יסודיים, בית ספר תיכון וישיבה תיכונית חדשה. כל זאת כדי לתת מענה למגוון הרחב של התלמידים ובהתאמה לאוכלוסייה ההולכת וגדלה. אני שמחה להציג בפניכם את מערכת החינוך של מיתר וכרמית, מקור גאוותנו. מערכת החינוך שלנו מונה כ-4,200 תלמידים, במעונות, בגני הילדים ובבתי הספר. מערכת החינוך נמצאת בתהליכי גדילה והתפתחות משמעותיים. בשנים האחרונות פתחנו את הקמפוס החדש והרחב של תיכון מיתרים. בנינו את בית החינוך יצחק נבון בכרמית, הקמנו ישיבה תיכונית, גני ילדים ומעונות חדשים. במקביל פתחנו גם מסגרות חינוך מיוחד הנותנות לילדינו מענים בתוך היישוב והקהילה. אנו מובילים תהליך של בניית חזון חינוכי במעגלי שיח ובוועדות הגיל. יד ביד עם שותפים נוספים, משרד החינוך, ועדי ההורים ורשת ברנקו וייס, אנו מקדמים חדשנות חינוכית, יצירתיות, למידה מתוך חקר ומרחבי חינוך חדשניים. מתוך תפיסה פדגוגית שמציבה במרכז את הלמידה החדשנית והמשותפת, מתן חופש בחירה לתלמידים, שיתוף פעולה והפריה הדדית, במיתר מתקיימת תוכנית הקמפוס הבטוח. במסגרת התוכנית כל תלמידי כיתות ו' מהיישוב לומדים יחד יום בשבוע בתוכנית שפועלת כבר שנתיים. תלמידי בתי הספר חמדת, פסגות ועמית נפגשים פעם בשבוע ללמידה משותפת הנעשית בשיתוף פעולה של המורים והמנהלים משלושת בתי הספר. בקורסים המגוונים מגיעים גם תושבים מן היישוב כמרצים אורחים, מה שתורם רבות לחיזוק הקהילתיות ביישוב. התלמידות והתלמידים נחשפים לתחומי ידע שלא היו מגלים בתוכנית הלימודים הרגילה ופוגשים תכנים חדשניים דרך המגע בטכנולוגיות מתקדמות. השנה נעשה גם חיבור של התוכנית למרכז חוסידמן של אוניברסיטת בן גוריון וחיבור תלמידינו כבר בגיל הזה לעולם האקדמיה והמדע. בגני הילדים במיתר וכרמית התברכנו בגננות ותומכות חינוך מהשורה הראשונה. הגנים שלנו מקדמים גינות ירוקות, תוכניות בריאות, למידה רגשית חברתית, תוכניות גישור, חדשנות טכנולוגית, למידה מבוססת חקר ועוד. ואם זה לא מספיק, הכירו את מרכז פלאים, מרחב חינוך לגיל הרך, הפועל זו השנה השנייה לכלל ילדי גני החובה, המגיעים מדי שבוע ללמידה של חקר, מדעים, אומנויות ויצרנות. מרכז המפעיל פעילויות חינוכיות מתקדמות במגוון תחומים. הילדים יכולים לגלות ולחקור עולמות חדשים ולהשתתף בחוויות מרתקות המעשירות את הידע ואת ארגז הכלים שלהם. מערכת החינוך שלנו מובילה גם במצוינות בתחומים רבים, לוקחת חלק בתוכניות הצטיינות מחוזיות וארציות וכותפת לא מעט פרסים. אז מה היה לנו לאחרונה? גן כלנית שהיה מועמד לפרס ארצי על השמת תוכנית SEL ייחודית, ובית חינוך נבון שזו תוכנית הדגל שלו. בית הספר חמדת שהגיע לעשירייה הראשונה בארץ בתחרות הרובוטיקה, בית ספר פסגות שמוביל בקטגוריית מובילי פדגוגיה ייחודית, בית ספר עמית שמצוינות היא החזון הבית ספרי שלו, תלמידי תיכון מיתרים משתתפים ומצטיינים בתוכניות שמביאות את האקדמיה לתיכון, וגם הישיבה התיכונית שכבר הספיקה להוביל בתחרות חדרי בריחה ארצית במתמטיקה ובליגת הכדורעף של הישיבות התיכוניות בארץ. בנוסף, התלמידים מובילים גם באחוז הגיוס לצה"ל וממוקמים במקום השני בארץ. ושתי מורות שהגיעו לאחרונה לתחרות מורת המאה, כבר אמרנו. דרוש כפר שלם כדי לגדל ילד. במיתר נמצאים מיטב המנהלים וצוותי החינוך. אנו יחד פועלים במסירות רבה ובאהבה גדולה למען הילדים.